שם גרים שתי מבוגרים, בין 50, שהחליטו גם לגור בקרוון ביחד, הם תמיד חונים ביחד, הם תמיד מוצאים אחלה שקשוקות. כאן גרים עוד אנשים מאוד נחמדים, זוג חברים שעובדים עם דיקור, דוד עם הילדות הקטנות שלו, שהן באות חמודות, באות לשחק במסעית. מסעית שם, בית יפה, מגניב, בפנים. מאוד שקטים, לא שומעים אותם כמעט. שווה רק כיפת בסך הכל. שנה וחצי אחרי שהטיסה האחרונה יצאה משדה דוב, הפך החניון של שדה התעופה הנטוש בתל אביב לשכונה קטנה ומפתיעה. בזה אחר זה הגיעו לכאן ישראלים שמתגוררים בקרוונים, באוטובוסים ובמסעיות. אני הגעתי לארץ לפני איזה 18 שנים, מברזיל. הייתי בבידוד בקרוון, בחוף הצוק, הבית. לא יכולנו להישאר יותר בצורה חוף הצוק, סגרו את החוף הצוק. נכון. ואז כאילו המקום הכי נוח שהיה קרוב לעבודה זה שדה דוב. בן דוד שלי הייתה פה, בדיוק במקום הזה הוא חנק. ואמרתי לי, בוא תחנה על ידי, ואמרתי, מה, שדה דוב, תקעון שם, אין מה לעשות, כל החניון, לא אטרקטיבי. ואף שם אי אפשר לדעת כמה זמן תישאר במקום. וכאן, בינתיים זורם. וסיו בלנסדו, אמש כמפורימה, היא הקויזה מז'לינדה, כאו ג'אבי פסר. אני בא והולך הרבה. אני כל פעם בא לעבוד קצת, לעשות קצת וולט, קצת משלוחים, לבקר את המשפחה, ואז אני נוסע עוד פעם למדבר, קצת לילת. חיים מעניינים יש לך. כן. יורי אומנם מרוצה, אבל השכנים קצת פחות. חניון שדה דוב נמצא סמוך לכוכב הצפון, אחת השכונות היוקרתיות בתל אביב. שם לא כולם מאושרים מחניון הקרוונים הפרטי שקם להם מול המרפסת וקוראים לעירייה להתערב. טוב, גבי, אנחנו פה בחניון. למה זה מפריע לתושבים פה? לתושבים אין משהו אישי כנגד האנשים. הבעיה היא, יש פה חשש מאוד גדול שתהיה פה בעיה סניטרית בהמשך. אנשים עשו את המקום הזה כנראה למקום המגורים שלהם. הדבר הכי טוב, לגור בתל אביב ולא לשלם ארנונה. אם עיריית תל אביב מחליטה שהיא מאשרת להם לגור פה, שתהפוך את זה לדבר מסודר, שיש שם חניון, שיגבו מהם איזה סכום של כסף סמלי, שיתנו להם בשירותים הנחוצים, מקלחת, מים טריים ונקיים, ושירותי אסלה וחשמל. שלא בהמשך, אנחנו פה נמצא את עצמנו במצב שלא נוכל להתמודד איתו. ואני הבנתי מחלק מהתושבים שהם גם כן חוששים ללכת שם במקום הזה, הם רוצים לדל בטבע ומלחיץ אותם קצת. השכנים פה בבתים, יש כאלה שאמרו לכם זה מפריע לנו, אל תהיו פה, יש ויכוחים כאלה. עוד לא שמעת, אני דווקא הרגשתי די כאילו שזה דף משהו מעניין, הם מתעניינים, באים לשאול, וואל, אפשר להסתכל איזה יפה. ורוב השכנים שראיתם, אנשים נחמדים. בינתיים יורי מתכוון להישאר כאן, וגם לא מבין למה יש שכנים שנוכחותו מפריעה להם. הוא דווקא חושב שאפשר ללמוד מסגנון החיים שלו דבר או שניים, במיוחד עכשיו, בתקופת הקורונה המחניקה. לי ספציפיק, כשממש לחוץ לי בלב, אז אני שודר לקחת חופש, נניע את הבית, לנסוע למדבר, להחזיר כוחות חדשות. זה מתאים לכולם, גם אוהל קטן וקצת מים, פינג'אן, מה צריך, הם צריכים יותר מזה.